לקיים את המפגש הזה, בעצם מתוך הבנה שבלחימה הכלים הניהוליים שעומדים לרשותנו הם כאלה שצריך לדייק אותם, כי זה לא אותו דבר. וחשבנו שמכיוון שבסוף הרציפות העסקית שלנו בתנובה והיכולת באמת להגיע לכל בית בישראל עם מוצרי תנובה מבוססת בסוף על העובדים, ומי שמוביל את העובדים בימים האלה זה אתם כמנהלים, אז ברור לנו שהאתגרים הם רבים ומורכבים, וחשבנו שנכון לתת ולהשביח את ארגז הכלים שלנו על מנת שנעשה את זה יותר טוב, יותר מדויק, יותר נכון ויותר מותאם. אז בעצם זו המטרה של המפגש. אני בטוחה שאנחנו נרכוש כלים חדשים ונדייק כלים קיימים, ואני שמחה להעביר את שרביט ההובלה לשרון, ולאחל לכולנו שנחזור במהרה לימים טובים יותר, וכמובן למפגשים פרונטליים, ושבאמת נעבור את התקופה הקשה הזאת ביחד, ונצא ממנה רק יותר מחוזקים. אז שרון, אליך. אמן, תודה רבה. תודה יפית. ושלום לכולם. נגיד תודה שהגעתם, וטוב לראות אתכם. כמו שיפית אמרה, אני עובד עם תנובה כבר כמה שנים, אם זה בחטיבת תפעול חלב, וחטיבת המזון, ותוכניות מנטורינג שאנחנו עושים לרוחב כל הארגון. אני כמובן גם לקוח נאמן, אז אני איתכם, אוקיי? אני איתכם לגמרי, אוהב את הארגון, אוהב את האנשים. אני אתאים את המפגש גם מבחינתי לגודל, נהפוך את הלימון ללימונדה, זאת אומרת אני אתן את ה-best practices שלי, ואז נשאיר זמן בסוף להתייעצויות, מי שרוצה שאלה שיש לו, ככה לשמוע את הדעות של אותה מחשבות, כיוונים של מי שיש כאן. אני אגיד שאני עוסק שנים בפיתוחי מנהלים, צריך לומר בכנות שאין ספר ניהולי שנכתב על התקופה הזאת, כי אף פעם לא היינו במציאות כזאת, אוקיי? מה שאני כן אנסה לעשות, זה לעשות סדר בתוך המציאות הכאוטית הזאת, לתת כמה כיווני חשיבה ופעולה, אין מתכון אחד, אין one size fits all, בסדר? אלא אני אשים פה בופה של ידע, וכל אחד ייקח מה מתאים לו, יכול להיות שיהיו דברים שאתם כבר עושים, אז אנחנו נדייק אותם, ויכול להיות שיהיו דברים אולי שפחות, כל אחד ייקח מה שרלוונטי למציאות הניהולית שלו. אז אני ברשותכם מעלה את המצגת. יפית, אותתי לי רק שרואים. על מסך מלא, כן? כן, כן, רואים, הכל מצוין. מעולה. אז אנחנו עוברים אירוע שבאמת בלתי אפשרי להגדיר אותו במילים, אז אני רוצה להראות לכם ציור. תסתכלו על הציור הזה, ותגידו מה אתם רואים, לא צריך לכתוב בצ'אט ולא צריך לפתוח מיוטים, תגידו לעצמכם מה אתם רואים. אני אספר לכם משהו על הציור הזה. הציור הזה צויר ביום שבת, יום שבת הארורה הזאת, ב7/10, בצהריים על ידי ילדה בת 6, הילדה הזאת היא הבת שלי, והיא לא הבינה מה היא מציירת, היא ישבה על המחשב של אבא וציירה, וכשהיא סיימה לצייר אני ראיתי את הציור הזה ואני הצטמררתי, ולא ידעתי מה לעשות איתו אפילו, כי לא יכולתי לתאר יותר טוב את המצב, את הכאוס המוחלט, השבר, הבשורות השחורות, אפילו הצהוב של יום השואה. וביום שבת היה נדמה לכולנו, לדעתי שהעולם התנפץ, היינו בנקודת ההלם, כולם, אני כמו כולם, חיפשתי דרך להפחית את החוסר אונים, אז ביום שלישי מגיע האיש הזה. אפשר לנתח כל הכיוונים, את נשיא ארצות הברית, אינטרסים, עניינים, אני לא רוצה ברשותכם, אני רוצה להגיד שאני קודם כל שמעתי את הנאום הזה פעמיים ברצף, באותו היום שהוא נאם, ובשתי אוזניים, גם כאזרח וגם כאיש מקצוע. אני הרגשתי ברמה אישית שהוא פרס עליי כיפת ברזל רגשית, כאילו חיבק אותי, כיפת ברזל ערכית, שאין מקום לשנאה באמריקה, כולם יחד, וכיפת ברזל גם מעשית, אם זה נושא את המטוסים וכו'.
ומה שמצופה, השיעור שאני למדתי פה, זה מה שמצופה ממנהיג, בטח בשעות כאלה, ימים כאלה, זה היכולת להסתכל על המציאות המרה, ולהיות עם האנשים בקושי, בכאב, באמת ממעמקי הלב. הרגשת את האותנטיות שלו, הוא גם ברמה האישית חווה אובדן, אשתו והבת שלו וגם הבן שלו נפטרו, והרגשת שהוא מדבר ממעמקי ליבו, וגם בו זמנית לדבר על התקווה ולעשות דברים שמקדמים אותה. ולהחזיק את שני הקצוות האלו, זאת בעיניי מנהיגות, והתגובה שהכי מצאה חן בעיניי לנאום הזה הייתה של קובי אוז, וכתב ככה, כי המילים הללו של מנהל הן אותנטיות, הן משפיעות מאוד על התחושות והרגשות ומחלחלות, מחזקות את תחושת המסוגלות ואת המוטיבציה לפעול. אז זאת נקודת המוצא בשיחה הזאת, שאתן ואתם חשובות וחשובים מאוד, תפקיד של מנהל הוא תמיד חשוב, בזמן משבר הוא קריטי גם לאנשים דרך אגב וגם לארגון, okay? גם וגם. אבל רגע לפני שאני שולח אתכם לאנשים, לעובדים, צריך לומר שהאתגר של מנהלים הוא כפול, אני גם מנהל דרך אגב ולוטם, והאתגר של מנהלים הוא כפול, יש את הקושי האישי, הבית, אני עם ילדים קטנים בבית, יש להם בני משפחה מגויסים, אוקיי? המצוקה, החשש, אי הוודאות, ומצד שני הציפייה ממנהלים, דווקא בעת הזאת לתפקד, אמרתי לפני רגע שזה הכי קריטי, התפקוד של המנהל זה ממש בימים האלה. לכן הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו, זה איך אני כמנהל רגע מטפל בעצמי, דואג לאנרגיה שלי, כי מנהיגות זה לא אומר להיות עשוי מברזל, ולא קשה לי, המשימה, ומי פה שהוא משימתי, שיקח את זה כמשימה. המשימה הראשונה של מנהל, לדאוג לעצמו כדי שהוא יוכל לדאוג לאחרים. אתה לא יכול להוביל אנשים באיזשהו שקט, בלי למצוא קצת שקט לעצמך בעצמך. בטח באירוע כזה, שיש לו שני מאפיינים, אחד הוא סוחט מנטלית, שתיים הוא ארוך, זה לא ספרינט, זה לא אירוע של סבב של שבועיים, הוא כבר שבוע רביעי. אז כמו שמתאינים את הטלפון, צריך להתאים את עצמך. אז איך אני מחזק את עצמי? אני לא הולך לתת פה כל מיני דברים שגם קראתי, למשל מדיטציות וזה, כי אני בשגרה לא עושה מדיטציה, אז אני גם לא אעשה עכשיו מדיטציה. אני נותן דברים פה שאני עושה, בסדר? אז זה מתחיל בבסיס של הבסיס, לדאוג לצורכי היסוד שלי, כי כשאני עייף, כשאנחנו רעבים, אנחנו לא רעננים, אנחנו מתפקדים פחות טוב, יש לנו פחות סבלנות לאחרים ומקבלים החלטות פחות טובות. לא יודע מי מכם יודע שצ'רצ'יל, בזמן שהוא מנהל את מלחמת העולם השנייה, הוא ממשיך את ההרגל שלו לישון צהריים, זה בלתי נתפס, נכון? תסתכלו את חדר המלחמה שלו, okay? זה לא החדר בבית שלו, זה חדר מלחמה, יש שם מיטה. Okay? הוא אמר, אני ישן צהריים שעה, כי אחר כך אני צריך לתפקד עד 3-4 בבוקר, לקבל החלטות, אז כל אחד שידאג לתת לגוף שלו ולמוח שלו את הדלק שהם צריכים. הדבר השני שכתבתי פה, זה לצמצם את החדשות, אי אפשר להתנתק, גם לא צריך, וחשוב להתעדכן, וחשוב להתחבר, וגם אני עושה את זה, אבל צריך לצמצם. למה לצמצם? כי זה ממכר, זה מייצר גירויים מאוד חזקים שהנפש שלנו פשוט לא בנויה עליהם, והצפה של זה מחלישה אותנו, כי אנחנו מזינים את הנפש במידע שיש לו שני מאפיינים. אחד, אין לנו מה לעשות לגביו. אומרים לי עכשיו, יש אזעקה בעוטף, אז יש מתיחות בצפון, מה אני אעשה עם זה? אז זה רק מגדיל את תחושת חוסר האונים שלי. ושתיים, המידע הזה מן הסתם הוא שלילי בצורה קיצונית, אז המוח כל הזמן מקבל איתותים סכנה, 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 והגוף נדרך ונלחץ. אותו דבר ברשתות החברתיות, אני בפייסבוק, זה כמו מוצץ דיגיטלי, רק זה המוצץ של המבוגרים, רק בניגוד למוצץ של תינוקות, זה לא מרגיע. אני גיליתי על עצמי שאני נשאב לטלפון, אני מחפש איזו ידיעה שתיתן לי רוגע, אבל כשאני יוצא מהפייסבוק אני מרגיש פחות טוב. לכן מה שאני עשיתי, התחלתי לצמצם את זה, גם פחות חדשות, אצלנו בכלל אין טלוויזיה על חדשות בבית, כי יש ילדים קטנים, אבל גם אחרי שהם הולכים לישון אנחנו לא שמים חדשות, אני מתעדכן דרך אתרים שצריך, וגם נכנס פעם וגם כשנכנס לפייסבוק, ואני נכנס לפייסבוק, אני ממש אומר לעצמי, נשמע את עצמי, זהו, צא, כי אפשר להיות שם בלי סוף. פשוט צריך לזכור שזאת שמירה על היגיינה נפשית, פשוט כך. עוד דבר שכדאי לזכור, כמו שאומר נתן זך לדעתי, כולנו זקוקים לחסד. אמרתי, אין ספר ניהול שמדבר על התקופה הזאת. יפית התחילה ואמרה, תודה שאתם מנהלים במורכבות כל כך גבוהה, אז באמת לסלוח לעצמנו הרבה יותר מהרגיל.
אנחנו עושים את הכי טוב, אם עשינו משהו לא נכון, פספסנו משהו, אנחנו מתקנים, פחות הלקאה עצמית. דבר הבא, יש לאנשים במצב כזה נטייה להסתגר, להשתבלל, זמן עם עצמך זה כמובן לגיטימי, אבל אני אומר, חשוב מאוד למצוא מישהו, זה יכול להיות כמה אנשים, מישהו לדבר איתו, זה במשפחה, בן זוג, זה יכול להיות חבר טוב, חברים טובים, שבסוף השיחה אני מרגיש יותר טוב, אוקיי? אני מתרחק מחברים שהם עכשיו נביאי זעם, אוקיי? מישהו שאתה יכול לשתף, לפרוק גם את התסכולים, לחשוב, לבכות, לצחוק, אוקיי? מישהו שמתאים אותי. עוד טיפ שהוא בהקשר יותר של העבודה, קורא לזה לעלות למרפסת, הכוונה לפגישה עם עצמכם, אני מדבר על זה גם בתוכניות פיתוח מנהלים רגילות, שגרתיות, אבל זה בטח ובטח חשוב בזמן חירום, כל הזמן מוצף בדברים, אז צריך זמן רגע שקט, אם זה לסגור לעצמי רגע זמן במשרד, או אם זה אצלי בבית אחרי שילדים הלכו לישון בשבועיים הראשונים, כי לא הייתי במשרד, הייתי בבית, אז להסתכל רגע בשקט על מה, על סדר היום, מה על השולחן שלי, להתחיל לראות איך מארגנים את זה. טיפ לפני האחרון, אני, יפית יודעת, אני חובב סרטים לקולנוע, ובשבוע הראשון לא נכנסתי לנטפליקס, כי אמרתי, הרגשתי רגשות אשם, אמרתי כאילו העולם מתמוטט ואני אכנס עכשיו לראות סרט, אבל אז בשבוע השני גיליתי והבנתי, וזה גם נתמך מחקרית, שהנפש שלנו צריכה את זה. כמו שמי שעושה פעילות גופנית, יודע שאחרי מאמץ צריך לנוח, אתה מרים משקולת עכשיו, אתה צריך לתת רגע דקה מנוחה לידיים ואז להמשיך, גם הנפש צריכה לנוח. וטיק טוק זה לא לנוח, למען הסר ספק, פייסבוק זה לא לנוח. הכוונה לאיזה סרט, ספר, סדרה שאתה שוקע לתוכה, והנפש נרגעת, לא חייב קומדיות, אפשר איזה משהו יותר קיצ'י, או אני אתן את ההמלצות שלי, אני עכשיו בז'אנר של סרטים על מטפסי הרים, יש הרבה בנטפליקס, בדיסני פלוס, יש כל מיני כאלה, כי זה גם סיפורים מעניינים וגם נופים שנותנים טוב לנשמה. ואחרון חביב, אמרתי להטעין את עצמי כמו שאני מטעין את הטלפון, אז כל אחד והטעינה שלו, אם זה לצאת החוצה, לספוג אוויר, מישהו אמר לי הטבע זה הפסיכולוג הכי טוב, ספורט, אני בעוונותיי באמת רשום לחדר כושר מספטמבר, ומ7 ל10 לא הלכתי, ושבוע שעבר חזרתי פעם ראשונה, ווואלה זה עשה לי משהו. אוקיי, אז בואו ננסה רגע להבין משהו על המציאות דרך מודל, שאני בטוח שרבים מכם, אולי כולכם, מכירים את המודל, נכון? מישהו יודע? כמה אנחנו פה? עכשיו לשאול רגע אינטימית. של מאסלו. מאסלו, יפה, מי אמר את זה? כל הכבוד. שרון. פירמידת הצרכים של מאסלו, שדיבר, הוא הפסיכולוג אמריקאי, והוא דיבר על מה מניע אנשים, בני אדם בכלל, אנחנו בימים כתיקונם, מי שעבר איתי תוכנית פיתוח מנהלים, אני מזכיר את זה בהקשר של הנעת עובדים, ואני מזכיר את זה פה בהקשר שלנו, כי מה שקרה כאן, זה שהקרקע נשמטה לנו מתחת לרגליים, גם הצרכים הבסיסיים, אם זה המים והאוכל שקנינו בשבוע הראשון לממד, כי פיקוד העורף יצא באיזו הודעה מלחיצה, וכמובן תחושת הביטחון שספגה מהלומה קשה, גם כללית, גם ברמה האישית, גם חוסר הוודאות. מצד שני אני אגיד שאנחנו נשענים על הצרכים הגבוהים יותר, בטח ובטח השייכות, כחברה, במקומות העבודה, במשפחה, הערכה הדדית, הנתינה של המתנדבים, אפרופו המימוש העצמי, ובכלל לתת מעצמי את המיטב שלי, אלה הצרכים כרגע שמפצים. עכשיו בזמן שהאדמה נשמטת, בזמן של משבר, כאוס ואי ודאות, המשמעות בעיניי, בסדר, אין את זה בגוגל, זה אני אומר לכם את התפיסה שלי, מהפרקטיקה של החיים הניהולים שלי, המשמעות בעיניי של מנהיגות במילה אחת זה הדבר הבא. אני אסביר למה. למה להיות גשר זה להיות מנהיג בזמן משבר. כי גשר מספק שני צרכים שהם הכי קריטיים בתקופה הזאת. הצורך הראשון זה ביטחון, הגשר מחזיק אותך, נותן לך איזושהי תמיכה, איזה משען, והצורך השני זה רציפות, התקדמות, המשכיות, גשר עוזר לך להמשיך תפקד על אף התהום שנפערה. וזה חשוב פעמיים, כי זה משפיע ברמה המיידית על איך העובדים יתפקדו, וזה משפיע ברמה עמוקה על האמון שהעובדים ייתנו בנו כמנהלים וכארגון. זה פשוט רגע אמת. אז בואו נדבר על כל אחד ואחד מהדברים האלה, על הבינג, על הביטחון והדוינג
שזה העשייה. אז נתחיל עם הביטחון, אוקיי? אז כולנו בני אדם, הגיע המשבר והראה לנו כמה אנחנו שבירים, רקמה אנושית אחת חיה וכואבת, ואנחנו במין טלטלה כזאת. אני מרגיש ברמה האישית שאני במין רכבת הרים רגשית, פעם אני למטה, פעם אני למעלה, וזה יכול להיות כמה פעמים אפילו באותו יום. אז ההמלצה הכי טובה שאני יכול לתת זה לא לשפוט כלום, כי אין תגובה שהיא לא נורמלית במצב לא נורמלי כזה קיצוני, מעצב, דאגה, חרדה, זעם, כעס, עייפות, תסכול והכל ביחד. אז להיות יותר אמפתיים לזה שהאחרים הם לא כמונו, ויכול להיות שמישהו מגיב שונה ממה שאני מגיב, והדבר שצריך לעשות גם לעצמנו, אוקיי? זה להרגיע, להגיד שזה נורמלי, אוקיי? זה שאני עכשיו מרגיש פחד, חרדה, אוקיי? זה שעכשיו אני רגע בעייפות, אוקיי? זה נורמלי, אוקיי? כולם עוברים את זה עכשיו, וכשאתה אומר את זה לאחרים, זה נותן להם תחושה שוואלה, זה בסדר, זה נותן לי אישור שאני בסדר. אז אנחנו כמנהלים הרבה יותר מכילים בימים הללו, והכלה, ההגדרה שלי להכלה, זה היכולת שלי להרגיע את עצמי, כשרעש חיצוני מאיים ליצור רעש פנימי. אז אם עובדים באים עם כל מיני דברים, אם אני כבר מוכן לזה, אני יודע שזה הולך להיות, אז אני כבר לא, זה לא כמו אגרוף בבטן שהבטן לא מוכנה, אני כבר מצליח להרגיע את עצמי, ולא לשפוט, ולקבל ולנרמל את זה, מה שנקרא. אוקיי, ואיך בכל זאת, מה הכלים ליצירת ביטחון במציאות שהיא בכל זאת קודרת והיא ודאית, כמו שאמרתי? אני אתן פה 5 כלים פרקטיים. הכלי הראשון זה נוכחות. כמו שילדים רצים להורים שלהם כשהם פוחדים או מקבלים מכה, ככה אנשים צריכים את המנהלים שלהם בזמני משבר. מנהיג רואים אותו בשטח בזמן משבר, הוא צריך להרגיש אותו, אוקיי? על ג'וליאני, בתקופה הגדולה שלו כמנהיג אחרי ה-9/11, אחר כך קצת, לא יודע מה קרה לו, אמרו שראו אותו בכל מקום בניו יורק, אוקיי? אחרי האסון הזה. ביידן, דיברתי עליו בהתחלה, הגיע לכאן. זה אומר להיות נוכח, להסתובב בין העובדים, ולא רק להיעלם במשרד, להישב לשוטף. אם אנשים עובדים מהבית, להתקשר, לדבר. אם אנשים בשטח, להיפגש איתם ככל שאפשר, ומציאות ביטחונית מאפשרת, אבל להיפגש עם האנשים. אם עובד נמצא במילואים, תקשר איתו, לשלוח לו הודעה, מה העניינים, איך אתה. חלילה עובד שחווה טרגדיה, לבקר אותו, להיות שם אפילו עוד יותר. בקיצור, מנהיגות היא באה לידי ביטוי לא מול המראה. מנהיגות באה לידי ביטוי באינטראקציה שלך עם האנשים, ועכשיו הם צריכים יותר. הדבר השני, כתבתי פה משהו שקל לכתוב, קשה לעשות, משדר רוגע וחוסן במצבי לחץ. קודם כל, באחד הוובינרים לפני איזה שבועיים, אמרה לי מנהלת שהמנהל שלה הוא הכל חוץ ממנהיג, ששאלתי אותה למה אחר כך באישי, אז אמרה לי כי הוא פשוט צועק עלינו, זאת אומרת הוא מוציא את הסטרס שלו עלינו. אז זה ברור שאנחנו לא עושים. אני אגיד אבל גם שזה אפילו בשפת גוף. אספר לכם שלפני איזה שבוע הייתי עם הבת שלי, אותה אחד מהציור, היינו בחוץ והלכנו הביתה, והיא אמרת לי, אבא, למה אתה הולך מהר? ואני הלכתי מהר כי פחדתי שתהיה אזעקה ושתתפוס אותנו, אוקיי? עכשיו אני שמתי לב, שהיא שמה לב ממש לניואנסים הכי קטנים. ואז לא הייתה אזעקה, ברוך השם, למחרת כן הייתה אזעקה, כבר היינו בממ"ד, אז שמתי לב, היינו בבית, שמתי לב כאילו לשפת גוף שלי ויותר עבדתי על זה. אמרתי לאשתי, אנחנו לא רצים לממ"ד, אוקיי? יש לנו אצלנו 1.5 דקות להגיע לממ"ד, וזה לוקח לנו בערך 6 שניות, אוקיי? בלי ריצה. אז אנחנו לא רצים כדי לא לשדר את הפאניקה, אנחנו נגיע. וכשהיינו בממ"ד, אז שמתי לב לטון הדיבור שלי, שיותר איטי ממה שאני מדבר איתכם, אוקיי? יותר שאלתי את השאלות, הקשבתי, אפילו הצחקתי אותה, אוקיי? אז שפת הגוף אפילו משדרת משהו. ואני אגיד אפילו יותר מזה, שיח שגם מייצר אופטימיות, אנחנו בימים קשים, אבל אל תיפול רוחנו, אנחנו רואים עכשיו את הרוח הישראלית במיטבה, ואנחנו ננצח, כמו שאומרים כולם, וגם נדע ימים טובים יותר. ג'וליאני שהוא התראיין יום אחרי ה-9/11, אז הדבר שם פחות או יותר שהוא אומר, זה אנחנו ספגנו אסון קשה, ניו יורק תצא מזה, ולא רק שהיא תצא מזה, גם תהיה דוגמה ומופת לאיך מתמודדים עם אסון. עוד דבר שמחזק זה לשתף אנשים בתרומות של הארגון למאמץ המלחמתי, ואני יודע שתנובה עושים הרבה. שגרות, אני אגע בזה בהמשך, בפן היותר משימתי, אבל אני אגיד כבר עכשיו שסדר זה גורם מארגן, סדר זה מסגרת שומרת, אפילו שואלים אנשים מה שלומך, אז התגובה האינסטנקטיבית זה הכל בסדר. יש קשר בין סדר
נקרא לזה well-being. אז בתוך כאוס כל מעשה של סדר, כל איזושהי שגרה שמייצרת קצת יציבות בתוך חוסר היציבות יכולה לתרום. זה פגישת בוקר קבועה, זה יכול להיות שיחה עם עובד אחת לשבוע, משהו שיש בו איזושהי קביעות, וניגע בזה בהמשך. ואחרון חביב, לא יודע, אולי צריך להיות ראשון חביב, אני אגיד שספר הניהול הכי טוב עכשיו זה הלב, להקשיב ללב, מדיניות דלת פתוחה, זה מדיניות לב פתוח, קודם כל לראות את האנשים כבני אדם, כאנשים, עוד לפני עובדים, הממד המשימתי חשוב, אבל האנושי והרגשי בעיניי אפילו בא לפניו, וההמלצה שלי זה לפתוח למשל כל שיחה רגע בהתעניינות אישית. יש פה מין אוסף שאלות שאספתי, לא נעבור עליהם, אבל אתם יכולים לראות, נשלח לכם את המצגת כמובן, שאני, לפעמים שאין מה לומר, אז אתה יותר שואל, יותר מתעניין, ולפעמים רק בשאלה השנייה בן אדם מתחיל קצת לקלף. אז אנחנו שואלים ומתעניינים, קודם כל ברמה האישית מה שלומך. עכשיו, מה קורה אם יש עובדים שלא מצליחים להתרכז, לא מצליחים לעבוד, קשה להם בתוך הסיטואציה הזאת? מה שאני מציע זה כמה דברים. אחד, כמו שאמרתי קודם, קודם כל אמפתיה, לא לבוא ממקום שוב שיפוטי, בסדר? הנה כבר תראה, הצוות חזר ורק אתה עוד מדשדש. לא, כולם קשה, כל אחד עושה את מיטב יכולתו, בסדר? גם לי קשה. דבר השני שאני ממליץ זה הדרגתיות. לא לעבור מ-0 ל-100, עובד שקשה לו, אוקיי, בואו נסתכל יותר קצר. מה המשימות של עכשיו? בואו תנסה אתה רגע אפילו לחשוב, אם אתה יכול, מה הדברים עכשיו ליומיים הבאים. לראות אם אפשר להציע עזרה מתוך הצוות, אוקיי, תדבר עם X, הוא יכול לעזור לך במשימה הזאת והזאת, אני אדבר עם Y, אני יודע שיכולה לסייע לך בדבר הזה והזה. לתת להם את הטיפים שנתתי לכם בהתחלה, על איך אפשר גם, צריך לשמור על עצמנו, קצת להתרחק מהטלוויזיה, ולשאול אותו, מה יעזור לך? נשב כל בוקר 10 דקות, נעשה איזה סדר במשימות, זה יעזור, נשב בצהריים דווקא, נראה מה עשינו, מה נתקע, מה יעזור לך, כדי שתוכל להוציא את הכי טוב שאתה יכול. ואם יש עובד שהוא מאוד בחרדה, שזה באמת לא רלוונטי עוד בכלל לדבר איתו על המשימות, כי הוא קרוב למישהו שנפגע, או כי הוא מרגיש חרדה באופן שהוא יותר גבוה מהשאר, אז ההמלצה הראשונה זה להגיד, אתה לא לבד, אוקיי, אני איתך, בסדר? אתה חשוב לי, אז שתף אותי, מה קורה, איך אתה מרגיש? גם פה, לנרמל, בסדר? אין תגובה שהיא לא נורמלית למצב הלא נורמלי הזה. לשאול אותו מה עוזר לו, כל אחד והדברים שלו, ולסכם איתו, בוא נסכם שאתה יוצא להליכה בסוף שבוע הזה, תספר לי איך היה ביום ראשון. לחזק את תחושת השליחות, אני עוד אדבר על זה בהמשך, אנחנו עושים טוב, אנחנו חשובים יותר מתמיד, ואתה חלק חשוב בתוך המארג שלנו, בתוך הצוות שלנו. אפקט פיגמליון, אני מכיר אותך, מכיר את הכוחות שלך, אין לי ספק שעכשיו אנחנו ברכבת הרים למטה, אבל אתה גם תהיה למעלה וגם יהיו ימים טובים יותר, ובואו נדבר מחר, בואו נראה מה איתך. אוקיי, זה לגבי הביטחון. אמרתי שגשר מייצר, ספק שני צרכים, אני רוצה לדבר לנושא הזה של ההמשכיות התפקודית, העסקית, המשימתית. לצד התמיכה באנשים יש לנו מחויבות להתקיימות הארגונית, העסקית, לכלכלה גם, ואנחנו יודעים שעשייה טובה, ועשייה אני אגיד אפילו יותר עמוק מזה, עשייה יש לה אפקט מרפא, יש לה אפקט תרפויטי, אני אסביר את זה דרך המושג הזה, שנקרא מיכל השליטה, זה כמו מיכל וירטואלי שיש לנו בתוכנו, כי אנחנו כאנשים יש לנו צורך בשליטה, זה פשוט חיוני להישרדות שלנו. אם אני יודע מה הולך לקרות, אז אני יודע להתארגן בהתאם. אם אני יודע שמחר הולך להיות גשם, אז אני לוקח מטריה, אני בשליטה, לא נתפס לא מוכן. מה קורה שיש אובדן שליטה? נסו להיזכר בדוגמה, נגיד, לא יודע, גנבו לכם את הרכב פעם, איבדתם את הארנק, אוקיי? המכל הזה מתרוקן בכמה ליטרים, חוויה לא נעימה. עכשיו בואו ניקח את זה, נכפיל באלפי מונים ונקבל את הסיטואציה שאנחנו בתוכה. בשביל העשירי לדעתי המכל יתרוקן למדינה אחת בבת אחת. עכשיו הרצון שלנו, זה אפילו צורך קיומי שלנו, זה למלא מחדש את המיכל, לכן למשל אנשים צורכים חדשות. שוחחתי עם אחותי, והיא אמרה לי שהיא המון בחדשות, כי דיברתי איתה לצמצם את זה, היא אמרה לי לא, אני חייבת לדעת מה קורה.
זה נותן לה תחושת שליטה, אבל כמו שאמרתי בהתחלה זאת אשליה, כי זה לא באמת בשליטה שלך. אז מה בשליטה שלך? העשייה בבית ובעבודה. כל עשייה מוסיפה מים למכל, לכן עשייה הופכת את החוסר אונים למשהו מועיל, והיא חלק חשוב מחוסן. ותראו כמה מקום העבודה הוא אפילו עוד יותר חשוב, ומוסיף לנו עוד ערכים לעומת בזמנים רגילים, כן, מחזק את התחושת שליטה, נותן לנו משמעות וחיוניות, בטח לכם, בתנובה, מסיח את הדעת, ככל שאתה יותר בעשייה, אתה פחות בפייסבוק, אתה פוגש אנשים טובים, ושאתה מכיר, אז העבודה חשובה אפילו יותר מתמיד. אז איפה אנחנו עכשיו? אני ניסיתי, זה כתובנה מהקורונה, הבנתי שארגון הוא גם ישות חפצת חיים, כמו בן אדם, וכך בגדול, תובנה שלי מהקורונה, נראה תהליך שעובר ארגון בזמן משבר כזה, רציני. ההתחלה זה באמת איזשהו הלם, זכו בסגר הראשון, תזכו בהלם לפני כמה שבועות, ואז אנחנו מסתערים קודם כל פנימה, מה מצב האנשים שלנו, מי גויס, מי חלילה נפגע, מקימים חמ"לים, דורסים את השגרות הרגילות, הצורך הוא המלך, מגיבים למה שצריך. הדבר הבא, נכנסים לאיזושהי שגרת חירום כבר, זאת אומרת הארגון מתייצב, מה שמאפיין את זה מעבר מתגובתיות גם לפרואקטיביות, מעבר, תרצו בשפה הצבאית, וגם צה"ל עושה את זה, מעבר מהגנה כבר להתקפה. אחר כך אנחנו כבר מתאוששים, השלב הזה מאופיין ביותר בהירות, קצת יותר ודאות, קצת יותר שמש, ושאיפה שנגיע ליום שאחרי כמה שיותר מהר. עכשיו, אין פה איזה לוח זמנים שמישהו יכול להגיד אותו, אני בתחושה שלי, משיחות שלי עם ארגונים, שאנחנו נמצאים עכשיו איפשהו כל ארגון בתוך השלב הזה של השגרת חירום, יש כאלה יותר בהתחלה, יש כאלה יותר קדימה כבר, אז בואו נדבר על השלב הזה. נעשה לו זום אין. קודם כל, מה שנקרא, קווים לדמותו, אוקיי? בשלב הזה יש מחסור ביכולות, כי יש הרבה מגויסים, מילואים, עניינים. הפניות הנפשית היא פחותה לעומת הרגיל, וגם הפרקטית הרבה פעמים, אם זה אנשים עם ילדים קטנים בבית, שמסגרות עוד לא חזרו למה שהיה לפני, ומצד שני יש ידע חדש שאני צריך, המצגת הזאת למשל לא הייתה לפני חודש, היה צריך לייצר אותה כמעט יש מאין, ויש דברים שאני עכשיו צריך לעשות שהתחלנו לפני השביעי לאוקטובר, ופתאום פותח איזשהו פער. אז יש כאן פער גדול, ואיך צולחים את הפער הזה? אני אשים פה 6 כלים, 6 עקרונות. אז הדבר הראשון זה רגע, מה עושים ומה לא עושים? מה עושים עכשיו ומה לא עושים עכשיו? סדר עדיפות זה תמיד דבר חשוב, בשגרת חירום זה קריטי. Okay? אני יכול גם להסתכל על תוכניות קודמות, ולהגיד, אוקיי, מה מקדמים? Okay? מה אני צריך להתאים? מה מקפיאים? אני אספר דוגמה, לקוחה שלנו, שלי, שבוע שעבר דיברתי איתה והייתה לנו פגישה ביומן לגבי איזושהי תוכנית, ואמרנו בהתחלה אין מה להיפגש, כי אנחנו כרגע מקפיאים את הכל. ואז היא אמרה, אתה יודע מה, בואו נעשה זום קצר אפילו רבע שעה, ובסוף זה היה זום של כמעט שעה, והתחלנו להסתכל תוכנית גדולה, ואמרנו אוקיי, אולי עם זה וזה נתחיל, את התשתית כבר נתחיל לייצר, כי אולי יש יותר זמן עכשיו, כי את הדברים הרגילים אנחנו פחות עושים, אז אפשר להסתכל גם על תוכניות קודמות ולבחון מה הסטטוס שלהם. אוקיי? בשלב הראשוני של שלב החירום זה לא רלוונטי בכלל, תוכניות קודמות. עכשיו זה מתחיל להיות משהו שכן שווה להסתכל עליו. גמישות בחלוקת התפקידים, יכול להיות שאני צריך לעשות איזושהי הסטה של משאבים, הסבה של משאבים, הכשרה נקודתית, אין זמן עכשיו לקורסים, אבל אני יותר גמיש מבחינת מה צריך ואיך אני עובד עם הצוות, וזה מה שאני משדר לצוות. אנחנו במוד של גמישות, גם מבחינת הגדרות תפקיד, אנחנו פחות נדבקים להגדרות תפקיד של השגרה, אלא יותר לפי מה שצריך, ואנחנו בראש של גמישות, כי יש אי ודאות. אז זה כרגע, זאת התוכנית שלנו, זה מה שאנחנו עושים עכשיו בימים הקרובים, בשבוע הקרוב. אם דברים ישתנו שבוע הבא מן הסתם, אנחנו נשנה. אז זה הדבר הראשון. עכשיו חשוב אני אגיד שכולם גם יבינו את הסדרי העדיפויות, okay? כדי שהם יבינו מה לא עושים עכשיו ומה קריטי לעשות. Okay?
שזה יהיה ברור. הדבר השני שהזכרתי אותו בהתחלה, נושא של רוטינות, שגרות ניהוליות. תראו, למדנו מבראשית, נכון? בראשית ברא אלוהים את השמיים בארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. אז מה אלוהים עושה? הוא מתחיל לעשות סדר, okay? הוא מתחיל לארגן את הדברים, זה ים, זה יבשה. הוא מתחיל ליצור מסגרות של זמן, שבוע, יום. סדר הוא קריטי ליציבות והתקדמות. ג'וליאני מספר בספר שלו שאחרי אסון התאומים, כל בוקר נפתח אצלו בפגישה של צוות הניהול הבכיר, והוא אמר, אתה לא בא לישיבה כדי להפגין בקיאות בתחום שאתה אחראי עליו, אלא כדי לקבל מידע ולשתף מידע שיהיה שימושי לך ולכל הצוות, להבין מה המיקודים, כדי שנוכל לתת את העבודה ואת השירות הכי טוב. השגרות, אני אגיד, זה איים של ודאות בתוך אי הוודאות, okay? דווקא כשיש כאוס, אז השגרות הן מייצבות אותנו, וצריך לעשות התאמה ולהבין איזה שגרות אני רוצה להמשיך לעשות, שעשיתי גם לפני, ואיזה שגרות אני צריך להתחיל לעשות אחרת. אולי לא עשיתי פגישת בוקר כל יום, וכדאי לעשות, כי אנחנו עכשיו במצב שצריך יותר ודאות. שני סוגים של שגרות שכתבתי פה, יש את השגרות הביצועיות, בסדר, כמו הדוגמה של ג'וליאני, ויש שגרות של תקשורת, שאני עכשיו מכנס את האנשים ומעדכן אותם על דברים, מה קורה אצלנו, במחלקה שלנו לדוגמה, אוקיי? מבחינת האנשים, מה קורה מבחינת הארגון, יש דברים חדשים שאני יודע עליהם, מה המיקודים שלנו כרגע. בצוותים קטנים זה מתלכד, כן? זה באותה פגישה אני עושה את זה. אם יש צוותים גדולים, כבר יחידות גדולות, אז צריך לחשוב גם על השגרה הזאת וגם על השגרה הזאת. עוד המלצה, זה לייצר קביעות עד כמה שניתן, זה לא אוקיי בואו ניפגש מתי שאפשר, אלא כל בוקר, שעה 9 אנחנו עושים פגישת בוקר. כל יום חמישי בשעה 2 אנחנו מתכנסים כולנו בזום לקבל עדכון, לשמוע מה קורה. הקביעות הזאת היא שומרת על האנשים. עכשיו כתבתי פה לצד ספונטניות, כי אני מרגיש את השטח, ואם יש צורך עכשיו, לא מחכה לפגישה ביום חמישי, אז בואו נזמן את האנשים עכשיו או מחר. עוד דבר שראיתי, זה שיש ארגונים שהשתמשו, התחילו לאמץ טרמינולוגיה שהיא אחרת, כמו הערכת מצב, פגישת מה נשמע. לצד, גם זה פגשתי, מנהלים שאמרו לי, דווקא אני משמר עכשיו, בשגרת החירום, את השגרות שהיו עם השמות שהיו, ישיבת צוות, ישיבת מחלקה, כי אני רוצה לשדר נורמליות. אני רוצה להחזיר רגע אנשים למה שהיה לפני. כמו אצלנו בבית, שהילדים ישנו עד לפני כמה ימים בממד, ילדים קטנים, וזה היה כמו קמפינג, מזרונים על הרצפה וכאלה, והחזרנו אותם לחדר שלהם, שהוא החדר ליד הממד, לפני כמה ימים, כדי לסמן, אנחנו חוזרים לאיזושהי נורמליות, מה שנקרא שגרת חירום. תהיה הזעקה, אנחנו כבר יודעים מה לעשות. אז גם פה, כמו במשימות, אנחנו מתאימים את השגרות, לא מנהלים יומנים כרגיל, הכוונה היא שאנחנו בודקים איזה פגישות הן עמיסות על היומן, אולי לצמצם אותם, אולי לצמצם את הזמן שלהם, לא שעה וחצי, אולי ניפגש שעה, לתת לאנשים לעבוד. מתי אנשים יכולים? יש אנשים שעובדים מהבית, אנשים עם ילדים שעוד לא במסגרות, אז להתאים את השעות שיתאימו להם, להבין עם כל עובד איך נוח לו לתקשר בזמן הזה. ואני אגיד משהו חשוב שבעיניי הקשר הפרסונלי, השגרות הפרסונליות, השיחה עם העובד, פגישה עם העובד, הן תמיד חשובות, אבל הן עוד יותר חשובות היום, כי הפתרונות יגיעו ברמה הפרסונלית. אם מישהי מספרת שבעלה עכשיו מגויס, ועם ילדים קטנים ואין גנים, או כל סיפור אחר, אז צריך להבין רגע איך היא מסתדרת, ואיך היא יכולה לעבוד, לפני שאני עכשיו עובר איתה מה המשימות שלה, וצריך לחשוב ביחד איתה על פתרונות. אם זה להוריד ממנה משימות, אם זה גמישות מבחינת הזמן שהיא עובדת, אם זה גיבוי, מישהו שיעזור, אם זה לספר לה משהו שאני שמעתי, שכנה סיפרה, שבאמת בעלה גויס, ועם 4 ילדים קטנים, והיא סיפרה שיש מתנדבות שעושות בייביסיטר, לא ידעתי את זה. אז יש לה מתנדבות כאלה שבאות לעזור לה. אז יש כל מיני פתרונות. הרעיון זה שהתפקיד שלי כמנהל זה רגע לטפל בדברים, באנשים, כדי שאנחנו נוכל לתפקד עסקית, כי כשיש מקלות בגלגלים, ואני לא מוציא את המקלות, אני יכול לדחוף את העגלה עד מחר, היא לא תזוז. זאת אומרת, מנהל שלא מתעסק באנשים, ולא מבין מה קורה עם האנשים, זה כמו מנהל שדוחף את העגלה, עם מקלות בגלגלים, ולא מבין למה לא מתקדם. אוקיי?
לכן, שוב אני חוזר, הפרסונלי מאוד חשוב. ולצד זה, ישיבות צוות, שמתי פה מין צ'קליסט למבנה שאני ממליץ עליו, גם כאן אני עושה שילוב בין הקונקרטי לרגשי, ומתחיל ברגשי, בתודה, כמו שיפית פתחה דרך אגב, תודה לאנשים על המאמץ, על באמת עבודה מורכבת בימים כאלו. אנחנו כבר לא בשבוע הראשון, אנשים כבר התאמצו, עשו דברים, אז להוקיר ולציין הצלחות. מה שלומכם? כתבתי פה כל מיני אפשרויות, כי אם אנחנו עובדים ביחד וכל היום מדברים אחד עם השני, אז לא צריך לעשות את זה, זה די, נראה לי די מאולץ. אבל אם אנשים עובדים מהבית ופוגשים אחד את השני בזום אחת לשבוע, לא יודע מה, אז רגע, לפני שאני אכנס למשימות, מה נשמע עם כל אחד? זה חשוב, זה מייצר את הסולידריות. אחר כך אני מביא את העדכונים שלי כמנהל, על פי הדברים שאני יודע מתוך הישיבות שאני בתוכם, איזשהו סטטוס שאני מבקש מאנשים קצר, אוקיי? וגם צריך להגיד על מה אתה רוצה שיהיה סטטוס, אוקיי? מה מצב האנשים אצלך, אם זה צוות ניהולי, או מה מצב המשימות, מה מצב האתגרים, לקוחות, אוקיי? ואז דיון, שמתי לכם פה רשימה של דברים שאפשר לדבר עליהם, וכמו שהתחלתי עם איזה מסר מחזק, אני מסיים במסר מחזק. אוקיי, עיקרון שלישי, אנחנו ככה באמצע הדרך, אני אגיד, סיפור של מוטיבציה הוא סיפור מעניין תמיד, עוד יותר מעניין עכשיו, כי אני מרגיש שיש גם בארגונים עכשיו איזה לחץ לעבוד, לחזור לעבודה, וזה לא יעבוד אם אתה תנסה ללחוץ את האנשים במקום של סטרס, אוקיי? בזמן כזה, עוד יותר חשוב לרתום אנשים מהבטן, מהלב, אוקיי? איך עושים את זה? ניתן 3 כלים. כלי הראשון, להדגיש את המשמעות, להראות לאנשים את המשמעות של מה שהם עושים, ולתנובה זה יותר קל מארגונים אחרים, אוקיי? אתם לא מייצרים, לא יודע, משחקי מחשב, אנחנו מפעל חיוני, תורמים, אנחנו בצבא הכלכלה לישראל, אוקיי, אפשר להגיד, יש מערכה ביטחונית ויש מערכה כלכלית, והלקוחות שלנו, אני לקוח שלכם, אוקיי? צריכים אותנו יותר מתמיד, זאת אומרת, באמת, צריך להיות כמנהל כל כך משוכנע וסגור פנימית על הדבר הזה, ואת הדבר הזה אנשים צריכים לחיות כל רגע, ולהזכיר את זה לאנשים, משמעות נותנת כוח. הדבר השני זה לראות את האנשים, זה אומר, קודם כל, הבטיחות מעל הכל, בסדר? לוודא יודעים מה קורה, אני בטוח שאתם עושים את זה, אבל אני מזכיר את זה עוד פעם, לוודא אנשים יודעים מה קורה במקרה של הזקה, המרחב המוגן מטופל, נקי, שמור, אוקיי? רגישות, יותר מתמיד, העצבים של כולם על הקצה, זה אומר לתמוך גם אם העובד שגה והתבלבל, כי הוא קצת בלחץ ובפיזור הדעת, ובדיוק קרה איזו ידיעה שאני לא יודע מה עשית את מחשבתו, אז אני פחות בא ממקום נוזף, אוקיי? אלא ממקום יותר רגיש, ואוקיי, הנה הטעות, בוא נתקן אותה, אוקיי? ונתקדם. אני שואל מה שלומך, כמו שדיברתי בהתחלה, ומתעכב על התשובה. והכלי האחרון זה להדגיש את הביחד, את העבודת צוות. אני במדיניות שאני קורא לה סכסוכים פנימיים למגירה, עוד יבואו ימים טובים שנוכל לחזור ולריב אחד עם השני. עכשיו זה הזמן לתמוך אחד בשני, לעזור אחד לשני, בצוות, קולגות, ממשקים, you name it, ממקדים את האנרגיה לעשייה ולהצלחה. אוקיי. כלי רביעי זה ניהול עצמי, הכוונה כמו שיש לעובדים רוטינות, אז גם לכם שיהיה איזשהו סדר יום, לא צריך להיות מאוד הדוק ונוקשה, אבל איך נפתח היום שלי, אם אני מנהל, יש מנהלים שפחות בא להם בטבעי עכשיו לדבר עם עובדים, אז אני עושה לי בין 9 ל-10 ביומן סוגר, זמן, אני עושה שיחה עכשיו עם כל העובדים, זה מה שאני עושה כל בוקר בין 9 ל-10, כדוגמה. אז כל אחד והרוטינות שנכונות לו, אני ממליץ להחזיק איזה כלי, איזה דשבורד כזה, אם אין לכם אז לייצר את זה, שנותן לך תמונת מצב גם על האנשים וגם על המשימות. במבט אחד על המפה הזאת, אתה תראה את תמונת המצב, אני עוד שנייה אתן דוגמה ממש פרקטית שאנחנו עושים. המלצה שלי בשגרה, עוד יותר בימי שגרת חירום, לא לנסות לזכור כלום, הכל לרשום לך, כי אנחנו מקבלים המון דרישות, המון בקשות, מהאנשים שלנו, מהמנהלים שלנו, מלקוחות, מעצמנו פתאום אנחנו חושבים על איזה רעיון, להוריד הכל, זה יכול להיות למחברת, זה יכול להיות לאפליקציה, מסמך במחשב, לא משנה, כל אחד מה נוח לו. יש כאלה עט, יש כאלה דיגיטל, אבל לא לנסות לזכור כלום, כי יש המון דברים
ובהזעקה הבאה אתה תשכח מה בכלל שהבטחת לחזור למישהו, אני רושם הכל. ודבר אחרון שכתבתי פה זה לשים עוד שאלה, שהיא לא רק מה אני צריך לתת, אלא גם מה אני יכול לבקש וממי, כאילו במי אני יכול להיעזר. תנובה ארגון גדול, יש הרבה אנשים שיכולים לעזור בדברים, אם זה קולגה, אם זה אנשי מקצוע בתחומים מסוימים, אז לזכור גם את זה, לדעת להתמך. והנה דוגמה לדשבורד ברמת האנשים, איך אני מנהל את האנשים. אני ממליץ שכל מי שמנהל האנשים, שיהיה לו מין דבר כזה, זה יכול להיות בוורד, במחשב, אני במבט אחד רואה מה קורה עם האנשים שלי. כי יש המון פרטים והמון דברים, אתה יכול לשכוח. בטח מי שיש לו יותר מעובד אחד. אוקיי, לפני האחרון, חשיבה קדימה, מה מותר המוביל על אנשיו, שהוא גם במה עכשיו, אבל הוא גם במה הלאה. אוקיי? כמה מה הלאה, זה מאוד תלוי באי הוודאות. כשיש אי ודאות מאוד מאוד גבוהה, מה הלאה זה מחר. אוקיי? כשמתחילים להיכנס לשגרת חירום, אז אפשר כבר להסתכל יותר רחב. בואו נסתכל גם על שבוע הבא, בואו נסתכל גם על הרבעון, ואפילו נתקלתי בארגונים שאמרו לי שהתחילו, כן, כבר להיערך לתוכניות עבודה ל-2024, עם הבנה שיש פה אי ודאות. אוקיי? דיברתי עם יפית על זה בהתחלה, למשל יש אי ודאות תקציבית, אתה לא יודע מה יהיה התקציב, אתה לא יודע בדיוק מה יהיו השלכות. אז ברור שאני לא עושה עכשיו תוכנית שהיא סגורה ומושלמת, אבל אני כן יכול כבר לתת איזשהו כיוון, איזשהו מצע לדיון, איזשהם סדרי עדיפויות. אוקיי? בתוכנית העבודה אז יש את הדברים שיותר קריטיים, ויש את הדברים שבמידה ויותר תקציב, אז נעשה גם אותם. אז אני יכול לשדר את זה למנהלים שלי, כן? אני כבר מציג להם איזושהי תוכנית שהיא מצע לשיח. ואפרופו להציג למנהלים, אז לא כדאי לחשוב על זה, הדברים האלה לבד, אתה יכול להתחיל לבד, אבל תמיד כדאי לחשוב על זה מצוות, עם קולגות, בטח עם המנהל שלך בסופו של דבר, לקבל עוד זוויות. טוב, באחרון חביב, אני אגיד שמנהיגות בכלל, בטח בזמן משבר, נבחנת בנקודה משמעותית, היכולת לקבל החלטות, ויש כאלה שאומרים שזה לב הניהול, זה מעיד על ביטחון, זה מעיד על הובלה, וזה מחלחל, התחושה הזאת. זאת אומרת, אני מקשיב, אבל בסוף אני מקבל החלטה. הייתה פעם יועצת שהייתה מתקשרת אליי שיש לה איזה דילמה, ואתה אומרת לי, אתה יודע למה אני אוהבת להתקשר אליך? כי בסוף יש איזו אמירה, אוקיי? לא איזה משהו כזה לא ברור, בסוף אתה אומר, אוקיי, אני הייתי מציע, בוא נלך על הדבר הזה, גם אם יכול להיות שזה, אולי ההחלטה לא הכי מושלמת, אבל אנחנו לא, אין לנו זמן עכשיו לחשוב לנצח. החלטה מצמצמת את אי הוודאות, מונעת את הסחבת, ואני אגיד גם לגבי התקשורת עם האנשים, אני ממליץ על תקשורת שהיא פחות עכשיו מצריכה פרשנויות רש"י. יש מספיק חוסר ודאות, שם שימו מה שאתה רוצה שיהיה ברור, לדבר בשפה ברורה, שאנשים יבינו מה אתה רוצה מהם, לסגור מעגל טיפול, אמרת לעובד אני בודק את הנושא הזה והזה, אז לחזור, כן, לסגור את הלולאה, או אם אתה מבקש מעובד איזה משהו שהוא קריטי לך, תגיד לו תעדכן אותי, כן, אני רוצה לדעת שזה סגור, כשזה יהיה סגור, אנשים אין להם, קשה להם לסבול לולאות פתוחות, ובטח בימים שהמוח שלנו גם ככה הוא מועמס. ואם מבקשים מאיתנו משהו, יכול להיות מנהל שלי, זה יכול להיות ממשק שלי, זה יכול להיות עובד. לא הבנתי לשאול עד שאני מבין מה הוא רוצה. תקשורת של מעגל סגור, אני קורא. אז אני רוצה להתחיל לסכם. התחלנו עם ביידן, בואו נתחיל לסגור איתו. Okay, מה אנחנו מחפשים במנהלים בעת הזאת? אז קודם כל נוכחות יזומה, לא לחכות, ליזום את המפגש, את השיחה, את הטלפון. חיבוק לנפש קראתי לזה. באמת כבן אדם. ביטחון, מנהיגות, מחזקת את הרוח. פתרונות תכלסיים, שגם ברמה האישית, נתתי דוגמאות, גם ברמה המשימתית, כדי שנוכל להמשיך, להתקדם, וגם להסתכל קדימה, נגעתי בזה עכשיו. להתחיל לראות טיפה יותר רחב. במשפט אחד, להיות אותו גשר שדיברתי עליו לפני מים סוערים. אני רוצה ברשותכם לסיים עם שיר המדהים הזה, של חיים חפר, שכתב אותו בתקופת מלחמת יום כיפור לפני 50 שנה. וכשאני פגשתי את השיר הזה פתאום במקרה לפני שבוע, לי הוא נתן המון כוח והמון תקווה. אז שני בתים מתוכו. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים, אשר מעבר להרים העשנים הבוערים, אנחנו עוד נראה את הימים האחרים, עולים, באים מן הבקעה, יורדים אלינו מן ההרים,
צוחקים את האביב, האהבות, הנעורים, את הדברים אשר שכחנו כבר איך הם נראים. אנחנו עוד נראה את הימים האחרים, גאים כמו פרקי תנ"ך, יפים כמו שיר השירים, שוטפים כמו אשת במדבר, ורודים כמו שחר בהרים, ימים של חסד ושלווה, שקטים ומאושרים. וכשיבוא השקט, וימשול בשערים, וכל דברי ימינו אלה יחרטו בתוך הספרים, נביט זה בזה במבטים המוזרים, ונזכור אז כי הלכנו יחד לימים האחרים. אני שם את השיר הזה לסיום, כי הוא באמת גם נותן תקווה, והוא גם מציע תרגיל מעניין שאני עושה עם עצמי. אפרופו, כל דברי ימינו אלה יחרטו בתוך הספרים, אז מה אני רוצה לספר על עצמי ועל התפקוד שלי בבית ובעבודה עוד שנה, עוד 5 שנים, ואני אספר על התקופה הבלתי נתפסת הזאת. אוקיי, בואו נראה אתכם חזרה. אז נשארו לנו עוד כמה דקות. אני פותח פה להתייחסויות, מחשבות, שאלות, התלבטויות. מי שרוצה, נשמח לשמוע. בינתיים אני אשתה לי משהו. כן, יש? אני אגיד. תודה אריאל, בספתח. קודם כל אני חייבת לומר לך שהקול שלך הוא כל כך מרגיע, שזה פשוט, לא, זה באמת, זה מאוד חשוב. אנחנו מדברים רגע עלינו כאנשים, אנחנו לא אנשי הברזל, אני לפחות יכולה להעיד על עצמי שאני לא מהברזלנים, מה לעשות, כזאת אני. ודווקא בזמנים כאלה אנשים היסטריים עם תנועות תזזיתיות וקול במנעד כזה או אחר שהוא קצת גורם לחוסר נוחות ועצבנות, אז מהנקודה הזאת אני אומרת שפתאום חוויתי רגע איזה מין שעה כזאת של שקט בתוך כל הסערות הרגשיות הכאלה ואחרות שעוברות על כולנו, וזה עניין, שוב אני אעיד על עצמי, זה יכול לבוא בשעות כאלה ובגלים כאלה ואחרים במהלך שעות היום. אם אני מאוד מאוד שקועה בעבודה ומרוכזת, אז אני יותר רגועה, יותר מפוקדת, אז מהבחינה הזאת מאוד מרגיע, מאוד חשוב. באמת וואו המצגת הזאת, ואם הכנת אותה רק לפני כמה ימים, כי זה היה הצורך שלך, אז וואו, היא מעולה. ואני אומרת שחבל שפשוט אין כאן יותר מנהלים, כי אני באופן אישי מאוד נתרמתי. אני לוקחת את זה מיד פנימה לחיים האישיים שלי, למשפחה, לשבט הקטן שלי, עם בעלי והילדים והנכדים והכלב שהוא הראשון שרץ לממד, דרך אגב, כי אני מדגישה רץ, כי אתה אמרת שאתם הולכים לממד, נכון. וגם זה משהו שאנחנו מלמדים את עצמנו, נכון. כי יש נכדים בקומונה ביחד איתנו, אז הם באים לממד שלנו, לא רוצים לממד, הולכים. אז הכלב למד עם הימים, שהוא לא רץ לממד, הוא הולך ומחכה שכולם ייכנסו. וואו, מדהים, מדהים. אז זה ככה משהו, אבל אני בהחלט לוקחת את כל מה שאמרת לחלקת אלוהים הקטנה שלנו, וכל מילה, פשוט כל מילה, אני חושבת שניתן ליישם אותה בחיים האישיים שלנו, ומהבחינה הזאת אני נתרמת פעמיים. אז תודה רבה. טוב, וואו, אין לי מה להוסיף, פשוט תודה. תודה אריאלה. באמת. תודה רבה, תודה רבה רבה. בשמחה. עוד התייחסויות, שאלות, הערות. אני רציתי להגיד, אמנם לא הייתי מההתחלה של המפגש, אבל אני יכולה להגיד ממה שהצטרפתי, שאני שמחה שלפחות בגזרה של האגף שלנו, אני מרגישה שככה גם מתנהלים הדברים. יופי. אז זה ככה מחזק. מצוין, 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 מצוין. עוד התייחסויות, שאלות.
משהו שאתם מתלבטים לגביו בתקופה הזאת, רוצים לשמוע עוד? שירלי, עכשיו אני קולט אותך, אהלן. מה נשמע? טוב לראותך. שירלי, לא שומעים אותך, לא שומעים אותך, או משום משהו. מה, כן. אני בינתיים, איזה הערה, אני לא יודע ככה למחשבה, אולי יש לך משהו להגיד בעניין הזה. יש לא מעט מנהלים במילואים, או בעלי תפקידים משמעותיים במילואים, ואנחנו מדברים על המשמעות, על החשיבות של תפקיד המנהל, משהו איך מתמודדים עם מחסור של מנהלים משמעותיים שלא נמצאים. טוב, מי שבמילואים הוא במילואים, אני חושב שזה ברור. זה הזמן לייצר מה שנקרא אנשים שנכנסים ומועצמים כמו ממלא מקום כאלה. וסיפר לי מישהו לא מזמן שהמנהל שלו באמת גויס, והוא מתוך הצוות, הוא אמר גם אני כאילו הייתי באיזה קורס טלנטים, אז זה די טבעי, הוא מתוך הצוות כאילו נכנס למקום שלו, הוא הלך לפגישות כאילו שהמנהל שלו אמור ללכת, הוא הלך, הוא אמר לי תשמע זה ממש מעצים אותי, זה כאילו נותן לי בית ספר לניהול כבר עכשיו. אז זה אפילו יכולה להיות הזדמנות לאנשים לגדול. זה מה שאני הייתי עושה, כי אדם במילואים הוא במילואים. עוד דבר, עוד נקודה, לראות אם אפשר, אם יש מנהל, נגיד כמה צוותים, אז יש מנהל בצוות אחר, שהוא לא עכשיו עמוס מעל הראש, לגמרי, שיכול גם להסתכל על הצוות השני, וגם לדאוג לדבר עם העובדים בצוות השני, שיהיה כאילו מישהו כזה שרואה, ואם לא הוא, אז בטח ובטח המנהל של אותו מנהל שיצא למילואים. הוא צריך להיכנס לשם ולדאוג שהם לא יהיו בוואקום. אז אלה המחשבות והטיפים שלי. יש לי שאלה, שומעים אותי? כן? יש משהו במצגת ובכלים שהצגת שהוא בעצם ניהול מקביל של אחד שגרת חירום שקשורה למלחמה, וממש נקרא לזה בעולם מקביל את השגרה העסקית. והשאלה שלי, האם כחלק אנחנו חוזרים לפירמידת מאסלו, לגבי מתן השכבות הנמוכות והנושא של הביטחון, האם לדעתך זה משהו שצריך לשלב בכל מה שקשור לתוכניות העתידיות בשלבים הבאים? אני שואל את זה כי יש משהו... אני לא בטוח שהבנתי את השאלה, לשלב את מה בדיוק? לדוגמה, תכנון לגבי תרחישים עתידיים, שהם דווקא במישור, נקרא לזה הביטחוני, הסיטואציה בחוץ של המלחמה, ובעצם התייחסות בתוכניות עבודה אל איך מתמודדים עם סיטואציות כאלה. יש בעצם איזשהו ניגוד מובנה בין הרצון להיות אופטימי וחזק, אל מול להסתכל על האפשרויות, על התרחישים העתידיים, ולראות מה קורה. אנחנו בלוטם עובדים, אוקיי, אני חושב שהבנתי, אנחנו בלוטם עובדים לפי תרחישים, אוקיי? מה שנקרא תרחישי ייחוס, לא 400 תרחישים, אבל מנסים להגיד, אוקיי, מה אנחנו צופים עם כל אי הוודאות, ולייצר תרחיש לשגרת חירום, וגם תרחיש למה קורה שפתאום חוזרים לנקודת האפס, ואני לא יודע מה הולך להיות. אז בהחלט בעיניי אפשר להסתכל על תרחישים, ולא להתעלם מהמציאות לגמרי, אבל אני אומר גם לא לבלבל את עצמנו יותר מדי. אוקיי? לא אובר תרחישים. כאילו, שאתה תרחיש עכשיו מה אני צופה כרגע, על פי מה שאני רואה, מבין, בסדר? ואנחנו בתוך הדבר הזה, ובואו גם נחשוב שלא נהיה בהלם המוחלט, בואו נחשוב גם מה קורה בתרחיש שהוא יותר קיצוני נגיד, אם הבנתי נכון שלשם אתה הולך, ונקווה לא להשתמש בזה, אבל לפחות נעשה איזושהי חשיבה על הדבר הזה, שכשחלילה, אם זה יקרה, נדע להוציא כבר משהו ולא נהיה בהלם זמן ארוך. כן, בדיוק בגלל זה אני שואל, כי חלק מהנושא של הביטחון, אני חושב שזה מה שאני שומע פה מהרבה שיחות, אנשים חוששים דווקא ממה יקרה הלאה.
עוד יש את ההלם והכאב ממה שהיה, אבל גם חשש גדול כלפי קדימה. ואני חושב שההתלבטות או הקושי זה האם הכנה והתמודדות עם תרחיש כזה זה ישפר את הביטחון או לא. אז בעיניך אני מבין שכן, שצריך לעשות את זה במידה כמובן, אבל שיש איזושהי תוכנית מגירה, קרא לזה איך שאתה רוצה, אבל שכן יש משהו שמתמודד עם הסיטואציה הזאת. כן, אבל אני לא מחזק את הפאניקה, כאילו אני לא בא עכשיו ואומר, אנחנו הלך עלינו, עכשיו איראן תשלח לנו זה, אז לא, תרחיש לשגרת חירום, ותרחיש ללמידה שיהיו התפתחויות שיצריכו מאיתנו רגע ללכת אחורה ולהערך כי יהיו עוד מגויסים, אנחנו חושבים על הדבר הזה, עצם זה שחשבנו, זה כבר, אנחנו בטיפה מעלים את הביטחון, אבל אני לא נכנס יותר מדי לפן הרגשי של זה, כי זה יערער את האנשים. בסדר? תודה על השאלה. יפית? עוד מישהו שרוצה שאלה אחרונה, לפני שאנחנו מסיימים? אין. אז שרון, המון תודה. תודה לכם שעליתם, אני חושבת שהיה מפגש מדהים, המצגת נהדרת, כל מילה בסלע, ואני מאוד שמחה שנפגשנו, אנחנו גם נעביר את המצגת כך עוד אנשים יוכלו ליהנות, ואני מזמינה אתכם להצטרף אלינו למפגשים הבאים. המפגש גם מוקלט יפית, נכון? כן, המפגש מוקלט, אנחנו נצטרך לחשוב איך אנחנו מנגישים את זה, כי אני חושבת שיש פה איזשהו עוד פיצוח שצריך לעשות, אז אני גם אתייעץ איתך כמובן. אז תודה רבה לכולם, ושיהיה המשך יום שקט ומוצלח לכולם עד כמה שאפשר. תודה רבה. להתראות.